עושים, ומישהו מאיתנו לא משנה שמות. אנחנו ננסה ככה לאלתר מהזיכרון את שתדעו לכם שזה היה מדהים, וזה היה מצחיק, וזה היה מרגש, ונצחתם, אבל לא נורא. אז קודם כל, תודה רבה לכולכם שהגעתם. להיות באנשים שאוהבים אותנו, ואנחנו אוהבים אותם. למי שתראה ככה למה חתונה, בהדרה כל כך קצרה, מסיבת חתונה, אז יש לנו חדשות בשבילכם. אני לא בהיריון עדיין. אבל כן, היה לנו חשוב, כן, לפני שאנחנו מגיעים לשלב הזה, אז בעצם לחגוג וככה לציין את הביחד שלנו. בגדול החשיבה, כמו שספיר אמרה, לייצר שמחה ולעשות משהו שיהיה מקובל על שנינו. יותר היינו כזה בראש של מה אנחנו לא רוצים לעשות, וזה גרר אותנו לחוסר עשייה. מפגש משפחות קטן קיבל איזה... קיבל הרגשה של חצי חתונה, ואז נעשה חתונה, לא נעשה חתונה, בסופו יאללה, נלך על מקום שיארח אותנו ויסגור לנו את הכל ומינימום דאגות, וככה שיחקנו על מהר, וזה מאוד שמח שעשינו את זה בסוף. זהו, אז בעצם התכנסנו פה כדי לחגוג איתכם את האהבה שלנו, את ההחלטה שלנו בעצם לבנות בית בקיבוץ דורות, להקים משפחה. אמנם לא הקיבוץ הראשון בעולם, אבל כן הראשון בנגב. בהחלט מספיק טוב. זהו, אז ככה שמחים לראות את כולכם פה, מאוד מרגש המעמד. כל האנשים שאנחנו אוהבים, המשפחות, חברים, למה תתנגע בספים? החברים מכל התחנות שלנו בחיים, בין אם זה בקיבוץ, בלימודים, בצבא, במילואים, בכל מקום אחר. פולטה, נתב"ג. וזהו, אנחנו מקווים שכולכם שזה משקה ביד, כי אם לא באת לכם. תרימו לחיים, אנחנו אוהבים. לחיים! תרועות בשביל המסכים. אני לא אסלח אחד. לחיים! שושקה. שנשארו והם רבים ואין
Shabbat